שלום לכולם וברוכים הבאים למפגש המוקדש לנושא תקשורת ואחדות ישראל. זהו המפגש השני שלנו במסגרת סדרה שפתחנו בה על אחדות ישראל לפני כשבועיים. אז הוקדש המפגש ללימוד ולהכרה של המושג אחדות ישראל במשנתם והגותם של גדולי ישראל בדורות האחרונים, מנהיגים רוחניים ומנהיגים לאומיים, או כפי שקראנו לזה מערב קוק ועד לדוד בן גוריון ומנחם בגין. הפעם אנחנו מעוניינים לעסוק בנושא התקשורת בעת הזאת, כשהיא נדרשת מצד אחד להעברת מידע וחשיפתו לידיעת הציבור, הצגת כל הנתונים, כל העובדות, אך עומדת מול ציפייה ודרישה לשמור בשעה זו של מלחמה על אחדותו של העם, אחדות שהיא חיונית ביותר בשעת מלחמה. ועל כן, היא צריכה להתחשב בכך ולהימנע ולקחת בחשבון כל שידור של מידע העלול לפגוע במורל העם ובאחדותו. אחרי הכל, לתקשורת יש יכולת השפעה על דעת הקהל ועל העלאת המורל בשעה הזאת. היא מאפשרת למנהיגים ללכד את כוחותיהם, לחזק אחדות, לשמר את תמיכת האוכלוסייה האזרחית ולתרום תרומה משמעותית לחוסן הלאומי שלנו. והמפגש הזה באופן טבעי ירצה להתמקד בתפקידה של התקשורת מול הציפייה הזאת של שמירה על אחדות העם, או כפי שהציבור כולו מדבר בסלוגן המפורסם, יחד ננצח. לצורך הדיון הזמנו ארבעה מומחים, שלושה מרצים מן האקדמיה, אותה מציג אחד אחד או אחד אחד אחת, והרביעי הוא עיתונאי בכיר מוכר וידוע בתחום התקשורת. כאמור, המניע המרכזי הוא סוגיית אחדות עם ישראל, ואני אבקש לסיים את דברי הפתיחה בסיפור שכבר הבאתי אותו בהזדמנויות שונות על אחדות ומשמעותה. קופסת הטבק נפלה מידי, וכל עלי הטבק שהיו בתוכה נפלו והתפזרו. הושטתי ידי כדי להחזירו לקופסה. אותם מעלים שהיו אחוזים ומאוחדים באיש ברעהו, הרמתי אותם בשתי אצבעותיי, והריהם בחזרה בתוך הקופסה כפי שהיו, ואילו שאר העלים שלא היו אחוזים ומאוחדים איש ברעהו, נפלו והתפזרו, ואין להם שום תקנה. זוהי האחדות, זו מעלתה, וזה ערכה. כך כתב איש ירושלים, החכם בן ציון שמואל וידל, בהקדמה לספרו תפארת ציון. אני מבקש כבר מעכשיו, להודות לכל המשתתפים, לכל הציבור, ולאחל לכולנו מפגש מרתק, מעניין, מאלף ומועיל לאחדות עם ישראל. נפתח את תוכניתנו בשעה הזאת כמובן בתפילה למען החטופים. זהו שיר תפילה ידוע, אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, בביצוע זמרת מעיין ליניק. מי שלא מכיר את מעיין ליניק, אז מותר להזכיר את האמא, אתי אנקרי. מעיין ליניק בתפילה, אחינו כל בית ישראל. אחינו כל בית ישראל,
בצער, בצער ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה. כל בית ישראל, כל בית ישראל, הנתונים בצער, בצער ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה. אני מודה בשם כולנו למעיין ליניק, ואני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לפרופסור אמנון אלבק, רקטור האוניברסיטה, לדברי ברכה. בבקשה. ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים למפגש המעניין הזה. אנחנו קוראים את פרשות ספר בראשית בתקופה הזאת, ואחד הדברים הבולטים בהם זה ש אבותינו לא ישבו בשלווה. מתי שהם רצו להירגע, לנוח, פתאום התקבצו עליהם צרות. השבת נקרא על יצחק שצריך לנדוד לגרר. ומי ששואל את עצמו איפה גרר, אז זה בדיוק האזור שאנחנו נלחמים בו היום. ובפרשות הבאות נשמע על הצרות שנפלו על יעקב. ואני אומר את זה מכיוון שאני חושב שאנחנו יכולים מאוד להזדהות עם התחושה הזאת בשנה האחרונה, אחרי שנה לא קלה של מאבקים פנימיים, התרגשה עלינו גם המלחמה האיומה הזאת עם הטבח הנורא בתחילתה. ואני חושב שכולנו יודעים היום שלתקשורת יש חלק בתפקיד מאוד חשוב בתהליכים חברתיים. אם פעם התייחסו לתקשורת כאל כלב השמירה של הדמוקרטיה, אז היום לתקשורת יש תפקידים הרבה יותר רחבים, ואם התקשורת פעם הייתה ערוץ אחד וכל ישראל, אז היום יש לנו הרבה ערוצים, ויש לנו תקשורת של רשתות חברתיות, תקשורת ממוסדת ולא ממוסדת, וכל המושגים האלה הרבה יותר רחבים. והכנס הזה רוצה להתמקד בתקשורת ואחדות ישראל, כי עם כל הכוח והעוצמה של התקשורת, אפשר כמו כל כוח להפנות אותו לאפיקים אולי פחות טובים, או לאפיקים הרבה יותר טובים. לא הייתי אומר תקשורת מגויסת, אבל ודאי תקשורת אחראית ותורמת. אני מאוד מקווה שנשמע על הנושא הזה. אני מקווה שיהיו לנו תובנות, ומכיוון שיש כאן חוקרי תקשורת וגם אנשי תקשורת, אני מקווה שגם
יהיו אולי מסקנות ומחשבות על דרכי פעולה ועל מקומה של התקשורת בעת הזו. אז אני לא אריך, אני מאחל לכולנו שיהיה מעניין מאוד, ושנעבור את התקופה הזאת עם ניצחון ועם שלום שיגיע בעקבותיו. אז תודה, ושיהיה לנו מעניין. תודה רבה לך, פרופסור אלבק, ואני מבקש עכשיו לעבור אל המרצה הראשון, שהוא איש אוניברסיטת בר אילן, אבל הוא מדבר אלינו היום בשעה הזאת ממקסיקו. רעייתו מכהנת כשגרירה במקסיקו, והוא נענה להשתתף יחד איתנו. פרופסור מוטי נייגר הוא חוקר בבית הספר לתקשורת באוניברסיטת בר אילן, ומשמש כראש התוכנית ללימודי התואר השני. תחומי התמחותו כוללים חקר העיתונות בעידן דיגיטלי, תקשורת בזמן קונפליקט, תרבות פופולרית וחקר מתווכי התרבות. בין הפרויקטים שהוא היה מעורב ושותף בשנים האחרונות, ניתן למנות את רשתות ההנצחה, זיכרון השואה בעידן המדיה החברתית, והפרויקט השני, העיתונות ואתגר הזמן. פרופסור נייגר ידבר על הנושא התקשורת וההתייצבות מאחורי הדגל. בבקשה. תודה רבה. כפי שאמרת שמעון יקר, אני מדבר אליכם ממקסיקו, ואני שמח להשתתף בכנס החשוב הזה. תודה על ההזמנה. מבקרת כאן עכשיו, השיר הזה שהשמעת קודם, מבקרת כאן משלחת של משפחות של חטופים, נמצאת כאן במקסיקו, מנסים לעורר את הקול הבינלאומי, לגייס אותו. השגרירות כמובן כאן מעורבת מאוד, פגשנו אותם אתמול וגם היום. פרויקט חשוב מאוד. אני, שקף הפתיחה שלי הוא שקף עם הקשת בענן שהופיע היום בארץ. החלפתי את ממש לפני דקות אחדות, החלפתי את שקף הפתיחה שלי, ושמתי את שקף הפתיחה הזה, צילום של פרופסור אלון קורנגרין, של הקשת שמופיעה מעל בר אילן, שנותנת לנו, בניין מדעי המוח למי שמכיר, שנותנת לנו תקווה. זה היה השקף המקורי, אגב, של ההרצאה. אנחנו נדבר על זה, על התקשורת ועל ההתייצבות מאחורי הדגל, על המקום של התקשורת בימים הללו. ואנחנו, מה שאנחנו מבינים, אנחנו רואים איך המדיה מתגייסת בדרכה למאבק, למאבק שכולנו נמצאים בו, כל אחד במקומו, ובעצם הופקעו השידורים הרגילים. זה נשמע לנו נורא רגיל ונורא, אולי נורא טבעי שיופקעו השידורים, ויש כבר אנשים ששאלו אותי, מתי כבר נחזור ללוח שידורים רגיל? כנראה זה לא הזמן הזה. ואנחנו במתכונת שידורים מיוחדת של פנים פתוחים, שיש בהם כבר כמה תוכניות אחרות, אפילו קצת תוכניות בידור, מתחילות להופיע, אבל בעיקרון מדובר כאן על רצף של שידורים שהוא כולו מופקע לטובת המאבק ולטובת לטובת לספר לנו ולחבר את כולנו. ותכף נדבר על כל ההיבטים של השידור הזה, אפילו הפרסומות, כולן שייכות, מתכתבות או מדברות עם מה שקורה בשטח. צריך להגיד, התקשורת כולה פועלת, הם באמת פועלים באופן, עם האולפנים הפתוחים האלו, זה ממש לא פשוט מבחינה הפקתית, מבחינת האנרגיות שצריך לייצר, ומבחינת האומץ שנדרש כדי להיכנס גם לאזורים מסוכנים, לעמוד בחזית הזו, ולספר ולדווח לנו על כל הדברים שקורים,
בזמן אמת, לספק לנו מידע, לספק לנו פרשנות, לספק לנו עובדות שיתנו לנו ודאות בעת שאין לנו הרבה ודאות כזו. ואני רוצה באמת להתחיל ולהגיד שצריך לשבח את התקשורת הישראלית. כמובן יש ביקורת כזו, ביקורת אחרת, כל אחד יהיה לו את הדברים שלו, אבל באופן עקרוני התקשורת בישראל פועלת בצורה מרשימה מאוד, ומייצרת לנו מארג של שידורים שיש בתוכו הרבה מאוד מרכיבים שנעמוד על חלקם בהרצאה הקצרה הזו. להרצאה קראתי התכנסות מסביב לדגל, זה אפקט שאנחנו מכירים ממלחמות קודמות, מאירועים ברחבי העולם. ההתכנסות הזו היא פיזית גם סביב הדגל, אנחנו רואים את דגל ישראל מתנופף באולפנים, בלוגויים של התחנות השונות, של הערוצים השונים, לכל אחד יש את הסלוגן שלו, חזקים ביחד, ביחד ננצח, בעזרת יחד ננצח, וכן הלאה, כל הדברים האלו, אבל כל אחד יש לו את הסלוגן שלו, אבל הדגל נוכח, וזה דגל שהוא גם סמלי וגם נוכח פיזית באולפנים. זה אפקט שאנחנו מכירים, שנקרא Rally Around the Flag, שבזמן מלחמה, לפחות בשלבים הראשונים של המלחמה, כולם מתאחדים סביב הדגל וסביב המטרה המאחדת הזאת, והכנס הזה עוסק באחדות ישראל, והאחדות הזאת ניכרת. כמובן שיש גם, ככל שחולף הזמן, מתחילים גם קולות של ביקורת, אבל האפקט הכללי הוא אפקט של Rally Around the Flag, של ההתכנסות הזו הפיזית והמטאפורית מסביב לדגל. וזה מה שאנחנו שוב מכירים מקונפליקטים אחרים, זה שבעצם עיתונאי שמחסה קונפליקט שהמדינה שלו שייכת אליו, נמצא באיזשהו מאבק, איזשהו קונפליקט פנימי, כי בעצם יש לו זהות מקצועית וזהות לאומית, וכביכול הזהויות הללו מתנגשות. הזהות המקצועית שלו אומרת לו לספר סיפור ככל שניתן, שהדברים יהיו ניטרליים, מאוזנים, עובדתיים, פעם קראו לזה אובייקטיבי, היום כבר אף אחד לא קורא לזה אובייקטיבי, בעצם שיהיה איזשהו שידור שיציג את הדברים באופן הוגן, ואילו הזהות הלאומית שלו אומרת, אני לא רוצה לספר לכם את הסיפורים בצורה מלאה, להביא את כל הצדדים, אני רוצה לספר לכם את הסיפור מנקודת המבט הפטריוטית, שיביא את נקודת המבט של הקהילה הלאומית, עם הסולידריות לקהילה, לא בצורה ניטרלית. וההתנגשות הזו, מה שאנחנו מכירים מקונפליקטים קודמים, זה שבדרך כלל, ורואים את זה גם מאוד בולט עכשיו, לפחות בשלבים הראשונים של המלחמה, הזהות הלאומית גוברת על כל זהות, על הזהות המקצועית, ואחר כך יש גם, ככל שחולף הזמן, הזהות המקצועית גם היא באה לידי ביטוי, ומאזנים בין הזהויות הללו בזמן קונפליקט. אולי עטיף לתאר את זה דני קושמרו, אני לא אשמע, יש פה איזה קטע וידאו קצר, נראה אם זה יעבוד, אבל זה משהו. כך אמר דני קושמרו, עם ישראל חי וימשיך לחיות גם אחרי הזוועה הזאת, אנחנו חזקים והרוח הישראלית תנצח את הנאצים האלה. תכף אולי גם נגיד משהו על ההשוואות האלו לנאצים. בכל מקרה, גם אם לא שמעתם, מה שכתוב פה בצד זה מה שהם הרעים, אנחנו הטוב, ככה התקשורת מתייחסת וזה ברור לחלוטין, את ההתגייסות הזו. בדקות הבודדות שיש לי כאן להרצאה הקצרה הזאת, אני רוצה לדבר על הפונקציות והדיספונקציות של התקשורת בזמן מלחמה. לתקשורת יש
פונקציות שונות, אנחנו מכירים אותן, לדווח, לספק פרשנות, לתווך בין גופים שונים. אני רוצה להתייחס לשתי פונקציות מרכזיות של התקשורת בזמן מלחמה, וזה הגיוס החברתי והעלאת המורל הלאומי, כי בזה עוסק הכנס שלנו באחדות. אפשר כמובן לדבר גם על הפונקציות האחרות, אבל אתם רואים לפניכם רצף, נכון? אנחנו פותחים את הטלוויזיה ויש רצף שידורים של 24/7 ארוך, אחד ארוך ובלתי נגמר. בתוך הרצף הזה אנחנו יכולים לזהות הרבה מאוד פונקציות של התקשורת, לספק לנו התראות והרגעות, עברת מידע מין, הפרחת פייק ניוס, הענקת מסגרות תורשניות לדברים, כל הדברים האלו, תיווך בין הקהל למוסדות, תיווך בין הארגונים במוסדות לבין עצמם. אני אתרכז בדברים שקשורים דווקא לגיוס החברתי ולמורל הלאומי, ולהדגיש אותם חלק מהפונקציות של התקשורת בעת הזו זה גם לייצר את הגיוס ואת הלכידות החברתית, והתקשורת עושה את זה מאוד, בצורה מאוד בולטת, בין היתר בסיפורי הגבורה שהיא מביאה של האנשים, של הגיבורים שלנו, ממשדה הקרב, שמביאים את בני המשפחה לספר עליהם, שמספרים את הסיפורים שלהם ונותנים להם מקום, ודרך זה כל העם מתחבר. זה חלק מהפונקציות של תקשורת בזמן מלחמה. אנחנו רואים בהקשרים האלו, אגב, זרימה, רקטור הזכיר את הרשתות החברתיות, אנחנו רואים את הזרימה הזאת בין הרשתות החברתיות לבין התקשורת המיינסטרים, הסיפורים שעולים הרשתות החברתיות, אחר כך עולים גם בתקשורת המיינסטרים, ואחר כך גם בתקשורת המיינסטרים, סיפורים עוברים לרשתות החברתיות, ויש את הזרימה הזאת בסיפורים הללו שזוכים לתפוצה רבה. יש הרבה מאוד עיסוק בתרומות והתנדבות, בדברים שאנשים עושים בעת הזאת, על האופן שבו אנשים תורמים מזמנם, ממרצם, מכישוריהם בזמן הזה, וגם כלי התקשורת עצמם יצרו קמפיינים של גיוס המונים, של כסף ושל מתנדבים, והם מודיעים לנו על קווים חמים שבהם אפשר להתנדב, שדרכם אפשר להגיע. אנחנו מתחברים לזיכרון המשותף, לזיכרון הקולקטיבי המשותף, הזכרנו את זה בסיפורים של הגיבורים ושל החיילים ושל הנרצחים, וזה חלק מהעניין שאנחנו גם זוכרים ביחד, וזה בניית הזיכרון המשותף לעבר, ויחד עם זאת גם עיסוק, וזה גם חלק ממה שמחבר אותנו באג'נדה המשותפת שיש לנו להחזיר את השבועים הביתה, וזה גם מחויבות לעתיד. אנחנו חלק מזיכרון, זה לא רק מה היה בעבר, אלא גם מה אנחנו צריכים לעשות בעתיד. יש עיסוק מאוד רב בשאלות של הסברה ולגיטימציה, בהקשרים הללו אנחנו רואים גם הרשתות עצמם, ראינו מה N12 עשו, יצרו ממש אתר שיש בו חומרים שאפשר לשתף, ראינו גם את זה במקומות אחרים, הם עוסקים הרבה באיך אנחנו נראים בעולם ואיך אפשר לשפר את זה, ויש הרבה מאוד עיסוק בכל החמלים שעוסקים בהסברה ובלגיטימציה, וזאת התקשורת נרתמת לעיסוק הזה. חיזוק רוח הלוחמים, רוח הקרב, סיפורי הגבורה מהשטח שאנחנו שומעים, ואנחנו רואים את הדברים הללו ברעיונות שעושים עם מפקדים, זה רעיון מאתמול, עם
עם קצין שריון, עם קצין שריון ראשי על הפעולה של אנשיו. יש גם סיפורים שהם אפילו מעט, אפשר לומר, גם נותנים לנו קצת התנחתה של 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 בידור, הלוחמים שמעלים סרטונים מהשטח ומעלים את המורל, מעלים את המורל של החיילים בשטח, אבל גם מעלים את המורל שלנו, של אלו שלא נמצאים בפנים. כמובן, ואנחנו נמצאים, רואים את הדברים האלו, ומביאים לנו גם סיפורים כאלו, סיפורים מרגשים, סיפורים של תקווה מתוך הדברים. בונים לנו גיבורים וגיבורות גם בעורף, לא רק זה, וזה גם חלק מהעניין. כולנו מכירים את רחל והאוגיות שלה, נכון? זה חלק חלק מהאופן שבו התקשורת עובדת. אני יודע שלצפות בתקשורת היום זה גם אצל רבים מעורר חרדה, אז אני ממליץ לכל אחד ללמוד את הגבולות של עצמו ולדעת כמה הוא מינון. יש המלצה של משרד הבריאות מהצפה של חדשות, אז אני מצטרף להמלצה הזאת. צריך כל אחד לשמוע את המינון שלו. זהו, בתקווה לשמוע בשורות טובות, ואנחנו נשמע בשורות טובות במהרה בימינו, עם ישראל חי. תודה רבה. תודה רבה לך, פרופסור נייגר, ותשמרו על עצמכם שם במקסיקו, ושיהיה הצלחה למשלחת משפחות החטופים במקסיקו בפעילות ההסברה שהם קיבלו על עצמם. קיבלנו סקירה על פונקציות מרכזיות בתקופה הזאת שהתקשורת ממלאת. אולי אם יהיה זמן נוכל לפתוח את זה לדיון, לשיח, אבל אני בלחץ של זמן כרגע. אני רוצה לעבור מאוניברסיטת בר אילן לאוניברסיטת חיפה לדוקטור רונית מרזן, למרות שאני אמרתי לה אני מכיר את זה כמרזין, והסכימה איתי שזה מרזין בשם משפחה ידוע אצלנו במקנס. אז דוקטור רונית מרזן היא דוקטור להיסטוריה של המזרח התיכון. היא חוקרת חברה ופוליטיקה פלסטינאית בבית הספר למדעי המדינה באוניברסיטת חיפה. היא חיברה כמה וכמה ספרים, ביניהם יאסר ערפאת, רטוריקה של מנהיג בודד, והאב, הבן ורוח המהפכה צעירים באביב הערבי, ספר שזכה בפרס בהט בשנת 2021. דוקטור מרזן תדבר על הקשר בין שפה, תרבות ותקשורת בזמן מלחמה. בבקשה. התלמיות, רונית, התלמיות, זהו. אוקיי. כבר מסדרת, שהמצגת פשוט תתחיל. תודה לכולם, שמחה שהזמנתם אותי. אני באה מדיסציפלינה שונה, לא מדיסציפלינה של תקשורת, אלא מדיסציפלינה של היסטוריה ומדע המדינה, מדעי המדינה. אבל אני אביא קצת מהניסיון שלי במחקר שאני עושה על איך אנחנו משתמשים בשפה ותקשורת, אבל מהצד הפלסטיני. זאת אומרת, איך אנחנו שומעים את הצד הפלסטיני, את מושא המחקר שלי, החברה הפלסטינית, ואיך אני למדה מתוך המחקר הזה, איך אנחנו יכולים ליצור אחדות בעם ישראל, בצד שלנו, כאשר אנחנו שומעים את הצד השני, מה כדאי לנו לקחת, מאיזה רעיונות כדאי לנו לקחת, ממה שהם אומרים, כדי שנוכל להתקדם מולם ולנצח. מאוד בכל הנושא הזה שנקרא אחדות ישראל ואחדות העם הישראלי אל מול בעצם אויב מר שקוראים לו חמאס, שאנחנו מתנהלים היום במלחמה הזאת מולו.
אז קצת על בחירה מוצלחת של אסטרטגיות שיח, ממש על קצה המזלג, אני לא אלאה אתכם בתיאוריה, אבל חשוב מאוד להכיר את הנוהגים ההיסטוריים בסביבת שיח שאנחנו חוקרים אותה כחוקרים, ובמקרה שלי זה סביבת השיח הפלסטינית, להכיר את הנוהגים הלשוניים, התקשורתיים, מאוד מאוד חשוב לשלוט בקוד הדיבור, בסמנטיקה, בפונטיקה שהם משתמשים בה, איך הם מנסים לבצע מניפולציות תקשורתיות, פסיכולוגיות, ואנחנו רואים שיש הרבה מאוד כאלה בעת הזאת, במלחמה, וכמובן את הסולידריות המעמדית והאתנית אצלם, איך הם מנסים לחבר את כל העם הפלסטיני סביבם, ואיך אנחנו יכולים בעצם לסדוק את המקומות האלה, על ידי כך שאנחנו מכירים את, את מה שהם עושים אצלם. ואני אדבר על זה בהרחבה אחר כך עם דוגמאות. דבר נוסף שאנחנו חייבים לעשות, זה להכיר את השותפים שלנו לשיח, גם מבחינת הגיל, מבחינת הסטטוס שלהם, המין, המוצא האתני, האינטרסים, הכוונות שלהם, האידיאולוגיות, ובעיקר, בעיקר את הנורמות והערכים התרבותיים, כדי שאנחנו נדע ונקבל החלטה נכונה ונבונה, באיזה מידע אנחנו משתמשים, באיזה חלקי שיח אנחנו משתמשים, אל מול היריבים שלנו. אז בואו נראה איך אפשר לזהות נקודות תורפה אצל יריבים. אז הדבר שאנחנו רואים רבות אצלם, אצל הפלסטינים, זה שימוש רב מאוד בנורמות של, נורמות תרבותיות של כבוד ובושה. אז איך אנחנו יכולים לבצע ביוש של מנהיגים של ארגוני טרור ותנועות טרור באמצעות אותם נורמות תרבותיות שהם עצמם משתמשים כדי לבייש בהם אחרים? אז אחד הדברים המאוד מרכזיים שאני שומעת אותו המון אצלם בקרב בתוך החברה הפלסטינית וגם בקרב המנהיגים של ארגוני הטרור, גם חמאס וגם אצל נסראללה, ראינו רק לאחרונה שני נאומים שלו מאוד מאוד חשובים, והתקשורת בישראל לצערי הרב לא עלתה על הנקודה הכי משמעותית עבורם, עבור נסראללה ועבור סנואר וכל השותפים שלו שם, הכנופיה של חמאס ברצועת עזה, והוא שתי מילים על חדינה אל שעביה, ואני אתרגם את זה לעברית, בעצם החק העממי, איך אני אומר, האינקובטור העממי, התמיכה העממית, כמה חשובה לשני הארגונים האלה, לא לאבד את הרזון דטרה שלהם, בעצם את התמיכה העממית, כי ללא התמיכה העממית הם לא שווים שום דבר. והפחד המאוד גדול שלהם לאבד את התמיכה העממית, מנחה הרבה פעמים את ההתנהגות שלהם בזמן משבר ובזמן גבורה וגבריות. אנחנו רואים את זה מאוד מאוד חזק בתוך החברה הפלסטינית, שתי נורמות מאוד משמעותיות בשיח שלהם, הרבה מאוד הירואיות, הרבה מאוד דיבור על גבורה, והרבה מאוד דיבור על הגבריות, על הגבר שבחבורה. ופה אנחנו רואים הרבה מאוד, למרות שבתקשורת הישראלית אנחנו לא מרבים להראות, אבל בשנים האחרונות יש הרבה מאוד זעם של החברה הפלסטינית כלפי חמאס, כלפי שלטון החמאס, הדכאני, הברוטלי, האכזרי מאוד כלפיהם, ואנחנו רואים פה את התמונות המאוד קשות של אנשים שיצאו לחובות, וניסו לקרוא לחמאס לשנות את דרכיו, ולא הצליחו. אנחנו רואים את המכות המאוד איומות ונוראות של הבחור הזה פה במרכז, התמונה במרכז. אנחנו רואים את הקריאה שלהם, דעונה נתנפס, תנו לנו לנשום. אנחנו רואים את הקריאה, בידי האיש זי אבן אל מסעול, ולא הוא אחסן מיני, זאת אומרת, אני רוצה לחיות כמו הבן של האחראי, כן? כל אותם נהנתנים שנמצאים בשלטון. האם הוא טוב ממני? זאת אומרת, אנחנו רואים הרבה מאוד ביקורת כלפי חמאס, ופחד מאוד גדול לאבד את התמיכה של האוכלוסייה הזאת בה. ולכן מה אני באה ואומרת? כשהם שידרו את הסרטון הזה של החטופות שלנו ברצועת עזה, עליתי לתקשורת והצעתי, אמרתי, תראו, אנחנו צריכים בעצם לבייש אותם בדיוק בנורמות שהן מהותיות ואינהרנטיות וחשובות כל כך עבורם, וזה הנושא של גבריות וגבורה.
וצריך לבוא ולהגיד בעצם בתוך הרשתות החברתיות שלנו, כל המשפיעני רשת למיניהם, לבוא ולומר אתם לא ריג'ל ולא אבטל, אתם לא גברים ואתם גם לא גיבורים. אתם איבדתם את תמיכת האזרחים הפלסטינים, את החדין אל שעביה, כי תסתכלו, הם כבר לא נמצאים בצפון, הרוב הגדול ירד למטה לדרום, ובעצם הוא לא מסכים יותר להיות מגן אנושי שלכם, כי לא דאגתם לא לפרנסה שלו ולא להגנה שלו, ותראו מה קורה איתכם עכשיו, אתם מתחבאים מאחורי נשים ישראליות, שבויות, לוקחים אותם כמגן אנושי, ובעצם הקלון והבושה על מצחכם, לא גברים, לא גיבורים. אז זה למשל דוגמה אחת מיני רבות, איך לוקחים נורמות תרבותיות שהם עצמם משתמשים בהם, כדי להעצים את הגבריות ואת הגבורה שלהם, ואיך בעצם סודקים ומקים בהם. הדבר השני, נורמה נוספת, היא בעצם האנה אל אסבי ואנה אל שחסי. זה האני העצמי, האישי, והאני הקבוצתי, הקולקטיבי. ופה, יש פה משהו מאוד מהותי, שהוא מאוד מפריע למנהיגים שבאים מתוך חברה ערבית, ובעצם כשאתה מציג את המנהיגים האלה, כמי ששמים את עצמם, את האינטרס האישי שלהם, מעל הקבוצה של הקולקטיב שעליו היא שולטת, אותה קבוצה שלטונית, אותה שושלת שלטונית, זה סודק להם את הביטחון העצמי שלהם. ואנחנו רואים המון המון סרטוני יוטיוב שעולים לתקשורת ומטרידים מאוד את חמאס, ואיך היא באה חשבון עם החבר'ה האלה, עם החבורות האלה, עם האנשים האלה, המשפיעני רשת האלה, היא מדכה אותם, מכניסה אותם לבתי הכלא, נוהגת בהם בברוטליות, והם בורחים מרצועת עזה ברגע הראשון שניתן להם. ואנחנו רואים פה את מוחמד אל-תלולי, שימו לב מה הוא אומר להם, באיזה מילים הוא משתמש, מילים מאוד משמעותיות עבור בתוך חברה ערבית, שהיא חברה מאוד אמוציונלית, חברה שמאוד נסמכת על המקום של רגשות, ושימו לב, הוא אומר להם לאיזה מרחק הוא הולך, לא רוצים מולדת, עזבו אותנו מהמולדת, אנחנו לא רוצים לחזור אליה, אבל מה שאנחנו מבקשים ממכם, זה תחזרו להומניות שלכם. תתייחסו אלינו כאל בני אדם. תראו, תחזירו את האהבה שמתה בנו. תחזירו את היום שהחזקנו את הידיים ביחד, את האמא שיושבת על ביתה שנהרס, את האח שאחיו מת, את האב שילדיו מתו. אנחנו חלוקים, הוא אומר להם, בעמדות, כי הוא איש חזית עממית ובמחשבות. אבל אתם כבר לא מרגישים, מתתם? לא די שהזהות הפלסטינית שלכם מתה, גם ההומניות שלכם מתה, מתתם, הפסקתם להרגיש, והתקשורת שלנו לא מביאה מספיק את הקולות האלה. צריך להביא את זה במסה גדולה, להראות שבקרב, בתוך העם הפלסטיני, יש קולות אחרים שלא רוצים את החמאס, ויש אפשרות להתחבר אליהם, להראות אותם, וזה יחבל בדימוי שלהם, שאותו הם כל כך שומרים עליו ומגנים עליו, גם מול החדין השעביה, גם מול בני העם שלהם, אבל לא פחות מכך גם בדעת הקהל הבינלאומי. אנחנו רואים פה גם את הבחור הזה שעומד בתוך בית קברות, ובעצם זועק זעקה מרה. אנחנו רואים פה את המון קריקטורות, המון פוסטרים, כמו למשל שורתי ג'ואן, ביטוח על המועט ג'ואן, השוטר הרעב יורה באזרח רעב, משן יחמיל קייד אל שבן, כדי להגן על המפקד הסווה. התמונה הזאת היינו צריכים להראות אותה מעל כל בימה. התמונה הזאת היא בעצם התוצאה של תהלוכות השיבה. או כל אותם צעירים שהגיעו לגדר, בעצם חזרו חזרה לעזה כנכים. ומי שאחראי לסיפור הזה, לדור הזה, ליתירה של הדור הזה על קביים, הייתה לא אחרת מאשר חמאס, שנתנה להם להתקרב לגדר, לעשות את מה שהם עשו, ובעצם את המפגן האזרחי הזה שהם יצאו אליו בתחילת הדרך, חמאס והג'יהאד האיסלאמי השתלטו עליו, הפכו אותו למעצים ביותר, וזאת התוצאה. דור שלם הולך על קביי. צריך לבייש את חמאס ברחבי העולם ולהראות את התמונות האלה.
הדבר הנוסף שהם מאוד חרדים לו, זה האופן שבו מציגים אותם כערוץ החיים הטובים, נהנתנים שיושבים בקטר, ובעצם נטו את, את, את העם הפלסטיני לגורלו, זה מציק להם מאוד, והיום אנחנו רואים איך אז מבשרה, מעל כל בימה, עכשיו במהלך המלחמה, אומר בעצם, תנסו למתן, יועץ להם, תנסו למתן את ההתרברבויות ואת כל עלילות הגבורה, כי בעצם יש פה עם פלסטיני סובל, אתם מזיקים לו בכך שבעצם אתם יושבים בערוץ החיים הטובים, בכל מיני אולפנים ממוזגים, בקטר, באיסטנבול, בכל היתר, ובעצם העם שלכם נזרק על ידיכם לכלבים. חיזבאללה, כנ"ל, שימו לב, האון ואוף של האיראנים, שהם אלה ששולטים בכל המיליציות האלה, גם בחמאס, גם בחיזבאללה, זה נקודה שמאוד מרגיזה את ארגוני הטרור, ואנחנו יכולים להשתמש ברבות בתקשורת שלנו, כדי להראות איך הם לא ארגונים עצמאיים, אלא פרוקסיז, לבייש אותם, להציג אותם כארגונים בעצם שנשלטים על ידי מדינות שיש להם אינטרסים זרים, אחרים, לא אינטרסים פלסטינים, והנה אנחנו רואים אותו פה גם בקריקטורה, את נסראללה נזרק בעצם למזבלת אל תאריך, בעצם לפח ההשפעה של ההיסטוריה. חשוב מאוד להתמקד על זה, זה גם נותן לנו את היכולת בעצם לאחד את עצמנו מולם, מול הנורמות התרבותיות האלה, ובעצם להבקיע ניצחון שם. הדבר השני זה ביות של המנהיגים, גם הערבים וגם המערביים, לטובת הקמה של קואליציה צבאית בינלאומית, שתעזור לנו, זה לא רק עניין שלנו לחסל את הטרור של החמאס ואת התשתית ולפרד את עזה. אני כבר היום רואה שיהיה לנו קושי גדול מאוד להגיע למקום הזה של חיסול התשתיות של חמאס, אנחנו מתקרבים לחורף, אנחנו מתקרבים ללחץ בינלאומי, יש לנו 1.5 מיליון כמעט של אזרחים פלסטינים שמסתובבים שם בדרום, עוד לא הגענו לשם, מה נעשה עם כל האנשים האלה שמסתובבו, אין לנו אפשרות להעביר אותם לצפון, כי הצפון הרוס, לכן אנחנו צריכים לראות איך בכל זאת אנחנו מגייסים פה בעצם את הקואליציה הצבאית הבינלאומית שתעזור לנו בפירוז של הרצועה. אז שימו לב איך הם משתמשים שוב פעם בנורמות של ביוש, בנורמות של כבוד ובושה, איך הם משפילים את המנהיגים הערבים, כן? אותם מנהיגים של חמאס, אלה שיושבים בקטר, איך הם משפילים את כל אלה שנרמלו את היחסים עם ישראל, איך הם משפילים את נסראללה שלא מספיק עושה כדי להיכנס למערכה כוללת ולהקל על חמאס. הם משפילים ומביישים את הרשות הפלסטיני ומנגנוני הביטחון שלה, שהיא קבלן של ישראל, הם טוענים. הם מביישים ומשפילים את ישראל, את כל הנושא, והולכים גם ומביישים את העולם המערבי והמוסר הכפול שלו. והם מפעילים, הנהגת החוץ למשל של חמאס מפעילה, בעצם אנחנו רואים משפיענים רבים מאוד בתקשורת, אנחנו רואים איך הקטרים מפעילים את עזמי בשארה, אותו עזמי בשארה חבר כנסת שבורח מפה ב-2007, ואחרי כמה שנים מתיישב לו בקטר, מקבל הרבה מאוד כספים מהאמיר הקטרי, הוא בעצם יועץ מספר אחד שלו, ושימו לב איך האיש הזה באמצעות מרכזי המחקר שהוא מקים, באמצעות משפיעני רשת שהוא פורס בכל רחבי העולם, גם פלסטינים וגם ערבים, איך בעצם אנחנו רואים הוא מייעץ לחמאס, איך הוא מלמד את החמאס לדבר שפה מערבית, איך הוא מחנך את חאלד משעל לדבר, להביא את המסמך הפוליטי החדש ב-2017, כדי בעצם להראות לעולם המערבי, הנה אנחנו הולכים ומתמתנים, אבל שימו לב, סוויץ' בעלילה, רק השנה אותו חאלד משעל עולה ונועם בפני מאות אם לא אלפי אנשי דת, ושימו לב מה הוא אומר להם, אנחנו מחפשים אבדאללה עזם חדש, אז איפה התקשורת הישראלית שתבוא ותראה איך חאלד משעל מחפש בן לדן חדש, זאת אומרת, חמאס היא לא איסלאם פוליטי, כמו שהיינו רגילים לתייג אותה ולמתג אותה, היא כבר משהו אחר, ואנחנו צריכים להראות את הפנים האחרות האלה של חמאס, וכאשר אנחנו נראה את זה, אנחנו הרבה יותר נוכל בעצם לאחד כוחות אל מול העולם המערבי,
להראות לו, תביטו, הבן אדם יושב בקטר, האמריקאים עולים לרגל לקטר, ובקטר יושב אדם שמחפש בן לאדן חדש, שכל העולם המערבי הקים קואליציה כדי לתפוס אותו, כדי להרוג אותו, כדי לחסל אותו. זאת אומרת, היה פה הזדמנות נפלאה שלנו להראות לעולם המערבי, זה הפנים של חמאס, היא מחפשת בן לאדן חדש. תתעוררו, תעזרו לנו גם לפרק את חמאס וגם לפרק את חיזבאללה, כמו שאתם בעצמכם הקמתם קואליציה בינלאומית כדי לפרק את דאש. הדבר הנוסף שאני רוצה לדבר עליו זה האופן שבו הם מנסים לאחד את העמים הערבים סביב חמאס, סביב ההתנגדות הפלסטינית, את כל האומה הערבית, לרתום אותה, האומה הערבית והאיסלאמית, באמצעות, שוב, אנשי דת, גם נוצרים, גם מוסלמים, והנה פה אנחנו רואים את האיש דת הנוצרי הזה, מביר זאת, שימו לב עם מי הוא מצטלם, עם מוחמד אל-עמדי, זה שהביא את מזוודות הכסף של הקטרים לקטר, זה שמחלק כסף באמצעות, מעביר בעצם בהסכמה הישראלית של ממשלות ישראל לדורותיהם, כספים להתעצמות של חמאס, והנה אנחנו רואים אותו פה מבקר, לא פחות ולא יותר, לא איש דת מוסלמי, אלא רמאללה. אנחנו, וכמובן הוא איש דת מאוד קיצוני, קורא כל הזמן להרג של יהודים וכו' וכו', והנה אנחנו רואים איך אנחנו ממשיכים לרוץ אל הקטרים, במקום בעצם להזיז אותם הצידה ולא לתת להם שום תפקיד בזירה הזאת. אנחנו רואים פה גם את אחמד אל-ריסוני, גם כן איש דת שיושב על אדמת קטר, גם הוא מסית לג'יהאד נגד ישראל, ואין שום עיסוק של זה בתקשורת הישראלית. ליברלים בתחפושת, כל מה שאנחנו רואים לאחרונה, כל מה שאנחנו רואים בלונדון, באוסטרליה, אנחנו רואים הרבה מאוד ליברלים כביכול, שמדברים על שחרור פלסטין מהים, עד הנהר, וכולם מתרגשים מזה, לא רבותיי, אין מה להתרגש מזה, זה כבר שנים הם מדברים על לשחרר את פלסטין מהים עד הנהר, הנה אנחנו רואים פה את תמים אל-ברגותי, איש משפיען רשת שהקטרים משמנים אותו, עובד איתם, נותנים לו במה בערוץ אל-ערבי של עזמי בשארה, שממומן על ידי הקטרים, והוא אומר בשומר חומות, ששחרור כל פלסטין מומכן, אפשרי, אחר כך הוא בא אלינו שוב פעם, כשבשביעי לאוקטובר, ואומר, לא רק ששחרור כל פלסטין אפשרי, הוא גם כבר התחיל, ואנחנו רואים איך הוא, ההתנגדות, הוא אומר, כן, ההתנגדות המזוינת של חמאס, היא הנציג החוקי והבלעדי של העם הפלסטיני, וכמובן אנחנו רואים את שרה, את עזמי בשארה, איך הוא מדבר, בואו נדבר, הוא ממליץ להם לדבר על שיח הומני, רציונלי, דמוקרטי, אבל שימו לב, כדי לבייש את המערב, כדי לחשוף את הצביעות שלו, אבל שימו לב, מה שמעניין את קטר, את עזמי בשארה ואת כל הליברלים האלה, זה להצליח להתנחל בלבבות של המפלגה הדמוקרטית בארצות הברית, של מפלגת הלייבור בבריטניה, והם עושים עבודה מדהימה, לא פחות מזה, ואת התוצאות ראינו בימים האחרונים, איך הם הצליחו לאחד המון קהל פרו-פלסטיני, אנטי-ישראלי, אנטי-ציוני, אנטי-יהודי. ואנחנו רואים את בן טיפוחיו גם של עזמי בשארה, ערבי-ישראלי שחי פה, היום הוא בבריטניה, בלונדון, מועסק על ידי קטר, על ידי עזמי בשארה בערוץ על ערבי אל-ג'דיד, וגם הוא, אנחנו רואים, למד בקטר, גמר לסיים את לימודיו בקטר, חזר לפה בשומר חומות, צילם סרט אנטי-ישראלי שהוא רץ איתו ברחבי העולם, והיום הוא נמצא בלונדון ומסקר את כל הפעילויות. עזמי בשארה, למי שעוד לא מכיר ולא יודע, הוא אחד היועצים של חמאס, של הנהגת החוץ של חמאס, שיושבת על אדמת קטר. והוא מלמד אותם לדבר כאילו שיח הומני, ואנחנו רואים איך העולם המערבי ממשיך, וכולל ישראל, ממשיכה לעלות לרגל לקטר. טעות, היוולת שאין כדוגמה. אנחנו רואים פה גם באוסטרליה את ההצלחות שלהם, עד כדי כך של לשלוח את היהודים לגז.
אנחנו רואים פה בעל ערבי ג'דיד, באותו ערוץ תקשורת של אז שאז נשאר המנהל, אם תסתכלו, גם קריקטורות אנטישמיות, אז אני לא מבינה מה הפסטיבל, למה אנשים פתאום מתעוררים ומתרגשים מכל מה שהם רואים, זה כבר שנים, אבל אף אחד לא עושה עם זה דבר, ואנחנו ממשיכים לתת לגיטימציה לקטרים ולאלה שיושבים אצלם להנהגת החוץ, על ידי כך שאנחנו מאפשרים במשך שנים לתת להם כספים. אנחנו רואים גם משפיעניות רשת, עכשיו תראו את הצביעות הגדולה, מצד אחד אתם רואים את המשפיענית רשת הזאת חיה את ערוץ החיים הטובים, בת למשפחה פלסטינית מאוד עשירה, אני לא יודעת אם היא בת למשפחה של חמאס, של שאביה פעיל חמאס, כנראה, כי היא משוטטת ויכולה לצאת מרצועת עזה כאוות נפשה. אין שום בעיה, היא יוצאת ובאה ונכנסת, והנה אתם רואים אותה פה, מתחבת גם במונדיאל בקטר לצידה של דיילת קטרית, אבל שימו לב, איך שהתחיל הסיפור של המלחמה, מיד אנחנו, וזאת גם משפיענית רשת נוספת, ואז אתם רואים אותם מיד אחרי, כשמתחילה המלחמה, פתאום זה ג'נוסייד, וזה טבח, וזה מלחמת הרעבה, ופתאום הן נורא מסכנות, ומאוד אומללות, אבל לפני דקה הם חיו את ערוץ החיים הטובים. יש פה הרבה צביעות, הרבה מוסר כפול של כל משפיעני הרשת, וצריך לחשוף את הדברים האלה. אחת מהמשפיעניות הרשת שהיה לה תפקיד מאוד גדול גם, בסיפור של שומר חומות ובשייח ג'ראח, זה הגברת הזאת, מונה אל-קורד. מונה אל-קורד למעשה... רונית, זה מרתק, מעניין, ובאמת היינו צריכים לתת לך יותר זמן, אבל נסי לסכם, כי יש לנו עוד מרצים והתחייבנו לעמוד בלוח. בשקף האחרון, אני אסיים איתו. תראו, מונה אל-קורד, למעשה ב-2018, הבחורה הזאת מגיעה לקטר, ושם היא עוברת קורד שנקרא שגרירי אל-ג'זירה. הלוואי והיה לנו שגרירי, לא אל-ג'זירה, שגרירי ישראל, כמו שגרירי אל-ג'זירה. שגרירי אל-ג'זירה זה קורס פשוט מדהים. הוא נותן להם את כל היכולות, גם התקשורתיות, גם הדיגיטליות, והיכולת בעצם להניע אקטיביזם עממי. הם קוראים לזה אקטיביזם עממי בלתי אלים, אבל אנחנו מכירים מה זה הבלתי אלים שלהם, מהר מאוד הוא מגיע למקומות אחרים, והדבר הזה מאוד חשוב לנו כישראלים להבין, שקטר היא מנוע שמניע פה את כל העריסה של הטרור האיום ונורא, והיא אחת האחראיות המרכזיות למה שקרה בשביעי לאוקטובר, ולא רק האיראנים. עד כאן. לא ראינו את השקף האחרון. טוב, לא נורא, לא ראינו, בסדר. השקף האחרון היה עם מונה אל-קורד, זה היה האחרון. אוקיי, תודה. טוב, אורה, תחזרי למסך הרגיל. זהו. טוב, תודה רבה דוקטור רונית מרזין, אם מותר לומר, בקטע הזה מאוד מאוד מרתק, מאוד מאוד מאלף, היית אומר, גם התרשמתי, לא הכרנו אותך, וכנראה עדיין רבים לא מכירים אותך בתרומתך המקצועית, ואני מודה ומתוודה, גם אני עצמי מכיר אנשי תקשורת, ורק בעקבות רעיון שהיה איתך בגלי צהל, וממש התרשמתי עמוקות, פניתי אלייך, ואני מבין, יש לך שתי טענות מרכזיות, אחת כלפי המדינה מבחינת ההסברה מול קטר, ויכול להיות שבגלל סוגיית החטופים, אבל טוב שאת משמיעה את הדברים הללו, אין כאן נציג ממשלה הסברה שיענה לקריאה שלך, לקריאת התגר שלך, והקריאה השנייה כמובן כלפי התקשורת הישראלית, אולי שלא מדגישה את אותם היבטים שמאוד מאוד מאוד חשובים. היא נמצא איתנו בן דרורי מיני, זה לא פייר לבקש ממנו על חשבון הזמן שלו, אני מעריך שגם הוא יתייחס לטענה שלך כלפי התקשורת. אז תודה רבה לך, וכפי שאמרתי זה רק טעימה, ובגלל שזה מפגש בזום, ניסינו כמה שאפשר להקל על הציבור ולא להכביד עליו, אלא להביא מגוון של
מרצים. מכאן אנחנו חוזרים לאוניברסיטת בר אילן לדוקטור נתנאל פלמר, שהוא מרצה בכיר במחלקה ללימודי המזרח התיכון באוניברסיטת בר אילן, חוקר בכיר במכון בגין סדאט למחקרים אסטרטגיים, מתמחה במחקר מודיעין וטרור, בדגש על חיזבאללה וחמאס, ובהיבטים כמובן שונים של קונפליקטים אסימטריים כמו מודיעין, אסטרטגיה, דימוי אויב ולוחמה פסיכולוגית. דוקטור פלמר ידבר על התקשורת הישראלית מול החמאס. בבקשה. תודה רבה דוקטור מוחיון, ערב טוב לכולם. רגע, שתף את המצגת. טוב, אז באמת הנושא הוא נושא שאפשר לדבר עליו סמסטר או אפילו בקורס שנתי, אבל אנחנו ננסה לתמצת אותו לנקודות עיקריות שאפשר ככה ברבע שעה להכניס. ובאמת המטרה היא להראות את המקום של התקשורת הישראלית שהיא לא פועלת בוואקום. זאת אומרת, היא לא פועלת רק אל מול החברה הישראלית, אלא בעידן היום ש... נתנאל, אולי תתקרב למיקרופון שנוכל לשמוע אותך היטב. האם עכשיו יותר טוב? נשמע קצת חלש, כן. מעולה. תתקרב יותר. תודה על ההערה. אז בעצם בעידן שבו התקשורת והמידע עוברים במהירויות ובקצבים כל כך גבוהים, אז בעצם כשהתקשורת הישראלית מדברת או מדווחת, היא לא מדווחת רק לישראלים. היא מדווחת לעוד הרבה קהלי יעד, שחמאס הוא אחד מהם, ואני רוצה בזמן הקצר שיש לנו לדבר גם על התופעה הזאת וגם על השפעותיה ואולי כיוונים למה אפשר להתקדם ממנה. אז אם אני רוצה ממש לתמצת את שתי הדרכים העיקריות שבהם חמאס משתמש בתקשורת הישראלית, יש לנו ציר אחד שהוא ציר של לוחמה פסיכולוגית, מכונה בשפה מקצועית לאפ. זה ציר שבו לחמאס יש משהו להגיד, והדרך שלו לעשות את זה היא דרך התקשורת הישראלית, ובסוף זה מגיע לאזרחי ישראל, אני מיד אמחיש את זה. הדרך השנייה היא הדרך ההפוכה, שבו חמאס הוא הצרכן, זאת אומרת דברים קורים בצד הישראלי, התקשורת הישראלית מדווחת, מתווכת את הדבר הזה, וחמאס יושב בצד השני ובעצם קולט, הוא הצרכן של המידע. אם נדבר רגע על החלק הראשון, על הלוחמה הפסיכולוגית, אז בעצם לוחמה פסיכולוגית מורכבת תמיד משלושה חלקים. הדבר הראשון זה שמי שמפעיל את הלוחמה הפסיכולוגית צריך לנתח טוב את קהל היעד שלו. אל מי אני רוצה להעביר את המסר, ללמוד את הלכי הרוח, את השפה, את הטרמינולוגיה וכו'. החלק השני זה טעות פה בכותרת, זה המסר עצמו. זאת אומרת, אחרי שניתחתי את קהל היעד, מה המסר שאני רוצה להעביר לו? ובסוף, אחרי שניסחתי את המסר, אני צריך שיהיו לי גם ערוצי מסירה. אני צריך למצוא את הדרכים שבהן אני אוכל להעביר את המידע בצורה הכי ישירה והכי אותנטית אל מי שנמצא בצד השני. ואנחנו רואים שגם אצל חמאס וגם אצל חיזבאללה, ערוץ המסירה העיקרי שלהם הוא התקשורת הישראלית. רוב אזרחי ישראל לא קוראים ערבית ולא צורכים את ערוצי המדיה של חמאס וחיזבאללה, רובם גם לא נמצאים בקבוצות הטלגרם, למרות שזה משהו שהולך ומתפשט, ובעצם התקשורת הישראלית היא הערוץ המסירה המרכזי, עד כדי כך שבנאומו מ-26 ביולי 2023, כך אומר חסן נסראללה, הישראלי מסייע בהפחדת האוכלוסייה והציבור שלו, התקשורת הישראלית אכן מסייעת חלק גדול מהפחד ומהאימה של אותם מתנחלים שמתגוררים, כמובן מתנחלים, בשפה שלהם זה... כל מי שמתגורר במדינת ישראל, זה לאו דווקא מה שאנחנו לפעמים מכנים ככה, שמתגוררים בצפון פלסטין הכבושה ועל הגבול, מקורם בתקשורת בישראל, שמנפחת את העניינים. הם חושבים ש... נתנאל, אתה עברת השיקופיות, אנחנו עדיין בשיקופית הפתיחה. אז רגע. כן, לא עברת. תודה רבה להערה. ותודה שעכשיו ולא בסוף. זהו. מעולה. על היד, יש לנו את המסר ויש לנו את ערוצי המסירה, וציטטתי את חסן נסראללה,
שבעצם אומר בצורה מאוד מאוד ברורה, מי שעוזר לנו להעביר את המסרים שלנו, להפחיד את האוכלוסייה בישראל, זה התקשורת הישראלית, וכל מי שזוכר את מלחמת לבנון השנייה, למעשה נוצר מצב שבו חסן נסראללה היה יותר מהימן מהגורמים הרשמיים במדינת ישראל, וכולנו חיכינו למוצא פיו של נסראללה, הוא קנה את המהימנות שלו בזה שהוא למשל אמר בזמן אמת, שעוד מעט כעת נתקפת ספינה ישראלית, ואכן הותקפה ספינה ישראלית, ובאמת בהקשר הזה של לוחמה פסיכולוגית, התקשורת הישראלית היא התווך המרכזי שבאמצעותו מתבצעת הלוחמה הפסיכולוגית, וכאן צריך לומר שכחלק מהלוחות הטקטונים שזזים כתוצאה מהמתקפה של חמאס והמלחמה שבעקבותיה, באמת אנחנו רואים את התקשורת הישראלית בשינוי, שינוי שהוא בעיניי לא פחות מדרמטי, החלטה של אנשי התקשורת הישראלית לא לשתף פעולה עם הלוחמה הפסיכולוגית של חמאס, גם בסרטונים הקודמים, גם בסרטון אתמול של נועה מרציאנו, שלצערנו הרב היום הוא חוזה כחלל צהל, ובהקשר הזה אני חושב שיש שינוי בתקשורת הישראלית, שינוי מאוד מאוד חשוב, שבעצם סותם את אותו ערוץ מסירה, את אותו ערוץ מסירה מרכזי של לוחמה פסיכולוגית של חמאס. החלק שאני רוצה לדבר עליו יותר בהרחבה, זה החלק של איסוף המידע. אני כבר אקדים ואומר שאני לא מדבר כאן על איסוף מידע בהקשר המודיעיני פרופר, שגם הוא אפשר לדבר עליו רבות, בטח בהקשר של המתקפה של השבעה באוקטובר, של האופן שבו איסוף גלוי של מידע שהוא אזרחי, או מידע שהוא צבאי וגלוי, עוזר מאוד לחמאס לבנות את אותה מתקפה, נושא אחר. אני רוצה לדבר על על תחום של Open Source Intelligence, מודיעין ממקורות גלויים, או שפה מקצועית אוסינט, דווקא ממקום של ההיבט החברתי, ההיבט התקשורתי, אני מיד ארחיב. לפני זה שני ציטוטים קצרים, הציטוט הראשון הוא מאמנת החמאס, אמנת החמאס האמיתית, זאת של אוגוסט 88, ולא זו המפוברקת, המתמערבת המאוחרת יותר, שבה נאמר שישנו הכרח ללימוד באופן מודע של האויב, ויכולותיו החומריות והאנושיות, תוך הכרת נקודות התורפה והעוצמה שלו, הכרת הכוחות התומכים בו והעומדים לצידו, יש הכרח להכיר את האירועים השוטפים, להיות מעודכנים וללמוד את הניתוחים והפרשנויות עליהם. זה כבר באוגוסט 88, חשיבות של ללמוד את ישראל דרך האירועים השוטפים, דרך מה שקורה בישראל. כאן אנחנו רואים ציטוט מאוחר יותר של מוחמד ארמן, מפקד חוליית סילואן שעשתה כמה פיגועים היותר מפורסמים באינטיפאדה השנייה, כולל הניסיון לפוצץ את פי גלילות ולשים מטען על רכבת ישראל. לשמחתנו, ברוך השם, שני הדברים האלה לא יצאו אל הפועל. וכך הוא כותב בספרו, היה לו הרבה זמן בכלא לכתוב, אז ככה הוא כותב, חובתו של כל אדם הפועל בהתנגדות לכיבוש, היא לעקוב אחר התקשורת של האויב ולדעת איך היא חושבת, על מנת להתוות את התוכנית המתאימה. המעקב אחר התקשורת מספק ללוחמי הג'יהאד מידע חינם שלא חשבו עליו כלל. לפיכך חובתם לשלוט בשפה העברית ולעקוב אחר כל הידיעות והניתוחים הישראלים. זו נקודה חשובה אשר איש אינו יכול בשום אופן להתעלם ממנה. ואכן, כשאנחנו הולכים לה בפועל, מה חמאס עושה בפועל מול מדינת ישראל, הוא מיומו הראשון מאז שהוא קם בדצמבר 1987, אוסף מידע על ישראל, מהתקשורת הגלויה באופן סיסטמטי. אפשר לראות את זה בשנות ה-90, בשנות ה-2000, עד ימינו אנו. כאן אתם רואים לדוגמה דוח אותנטי, מי שקורא ערבי תראה בצד, שזה דוח שמי שהפיק אותו זה מחלקת המודיעין הצבאי של חמאס, שבין היתר יש לו מחלקה שעושה אוסינט, תוספת מידע מהתקשורת הגלויה, וזהו הדוח השבועי, תקליל לוסבוי, שהנושא שלו זה Israel Affairs, כן, עניינים ישראליים, והוא כולל פשוט דיווח, זה עשרות עמודים, של כל מה שעבר בתקשורת הישראלית וחשוב לחמאס. המטרה שלו, כפי שמוגדרת בדוח, מעקב אחרי חדשות וניתוח אירועים בגזרה הציונית. הדוח מרכז באופן מפורט את החדשות בעלי האופי הביטחוני והמדיני, והמטרה היא לגבש תפיסה ובקיאות כדי שמנהיגי חמאס ופעיליו יוכלו לקבל רקע ותשתית לפעילות שלהם. כשאנחנו נכנסים לדוח, אנחנו מגלים להפתעתנו, או לא להפתעתנו, למי שמכיר את חמאס, שמעבר למידע צבאי, על תרגילים, על אמצעי לחימה וכו', יש התרכזות מאוד מאוד גדולה בהיבט החברתי של מה שקורה בתוך מדינת ישראל. אז אנחנו מדברים על דוח שהוא ממש לפני תקופת, זה דוח לדוגמה, לפני עסקת שליט,
אז יש בהרחבה דיווחים על כל המחאה בישראל או הפעילות למען הוצאת עסקת חילופי השבויים מהכוח אל הפועל. ישנו דיווח בהרחבה על חשדות שמופנים כלפי רב בכיר בישראל, על זה שהוא ביצע הטרדות מיניות בתלמידיו. החלטת בית המשפט להתיר הקמת שכונה ליהודים בלבד בשכונת עג'מי ביפו. האשמות של סגן שר הבריאות כלפי משרד האוצר בהכשלת קידום תוכנית להקמת בית חולים חדש באשדוד. הצעות פוליטיות שקשורות לקואליציה או לאופוזיציה בישראל. אחוזי גיוס, נושא שמאוד מאוד מעניין את הצד השני. מה מצב המורל, המוטיבציה להתגייס בכלל? מה מצב המורל והמוטיבציה להתגייס לשירות קרבי? כאן אתם רואים ויכוח בצמרת סביב סוגיית מינויים חדשים בצהל. בקיצור, כל מה שקשור להיבט הרך של הלחימה, להיבט שבו הם מנסים להסתכל על החוסן, על הלכידות, על היבטים חברתיים בישראל, וזה חלק מרכזי במה שאנחנו מכנים בשפה המקצועית, ציח, ציון ידיעות חשובות, מה שמעניין מודיעינית, כן, זה דוח מודיעיני, אני מזכיר לכם, את הצד השני. ואם אנחנו קופצים קדימה קצת לתקופה שלנו, אז בכל השנה האחרונה שאנחנו היינו עסוקים פה בלאכול אחד את השני, היה מי שבצד צפה ועדיין צופה בסרט הזה בהנאה רבה ובחיכוך ידיים, וכל דיווח הכי איזוטרי והכי קטן לגבי הרפורמה המשפטית והמחאה נגדה והמחאה נגד המחאה, וזה בכלל לא משנה ימין, שמאל, מי שבעד ומי שנגד, אני לא נכנס לזה בכלל, כי את הצד השני זה בכלל לא מעניין. מה שמעניין אותם זה השסע, ומה שנמצא בין הצדדים האלה. וכל דיווח כזה ישר עולה לרשת ומתורגם במיידית. אז כאן אתם רואים את סוגיית חוק הגיוס, שהיא סוגיה שהיא שסע מאוד גדול בחברה הישראלית. כמובן הכל לבסיס דיווחי התקשורת הישראלית. כאן אנחנו רואים את הישיבה של בגץ על חוק הנבצרות, ושוב הוויכוח החברתי בישראל סביבה. מחאה בסוכות, כן, בקפלן ובאיילון, עימותים בין שוטרים למפגינים, ואתם, אם אתם תראו בערוצים אחרים, פה זה ממש גזרתי את זה מיד אחרי, אבל כמות הלייקים שהדברים האלה מקבלים היא מטורפת, כן, שמחה לעד כזאת מהצד השני, ומחאות של חברי כנסת כנגד הרב הצבאי, הרב הראשי לישראל, על איזושהי אמירה, ציוץ או whatever שאנחנו מאוד אוהבים להאדיר את הציוצים האלה ולהפוך אותם לשיחת היום, מחאת הטייסים והמחאה נגד מחאת הטייסים וכולי. וזה שוב, זה ממש דגימות חומר בודדות מתוך אלפים, וגם רק מאתר אחד, אתר אל-הודהוד, שהוא אתר של מקורבי חמאס שמתרגם כל יום את התקשורת הישראלית. ואני רוצה את הדוגמאות קצת יותר עדכניות מהלחימה של חרבות ברזל. אז כאן אנחנו מדברים על השבעה באוקטובר, תרגום של ידיעה של ידיעות אחרונות, על זה שיש גידול של 3,300% בפניות של ישראלים לנטל, לסיוע נפשי, בעקבות האירועים שהיו בדרום. שוב, סוגיית החוסן, תזכרו שאנחנו מתמודדים מול ארגון טרור, שמה שמעניין אותו בסוף זה להשפיע על הרצון שלנו להילחם. הוא מבין שהוא לא ינצח אותנו טנק מול טנק, בעיקר כי אין לו, כן, בחייל מול חייל, ולכן כל מה שהוא מנסה לעשות זה לקעקע את רוח הלחימה. ולכן מה שהוא רואה בצד השני לגבי רוח הלחימה, זה מה שמזין אותו בחזרה, במוטיבציות שלו, בקבלת ההחלטות שלו. וזה ברור, אני חושב, לכל בר דעת שחמאס בחר את העיתוי הנוכחי לא סתם. ומכל מיני סיבות, אבל אחת הסיבות היא באמת הראייה מאוד ברורה שישראל נמצאת באחת מנקודות החולשה ההיסטוריות שלה, אולי הגדולה ביותר מבחינת הלכידות החברתית. וזה פשוט לפתוח את התקשורת הישראלית ולראות, כן? כי זה מה שהתקשורת הישראלית משדרת מבוקר עד לילה, בעיקר איפה השסעים נמצאים והרבה פחות את הדברים האחרים. כאן אתם רואים שוב הכל מתוך המלחמה, מכתב של ראש מועצה אזורית מול ראש הממשלה שהוא פורש מהליכוד. שוב, אני לא נכנס להיבטים פוליטיים אלא רק משקף לכם איך זה נקלט בצד השני. וזה סיפור בכלל מדהים, כן, שהפציע לראש סדר החדשות, כי זה נורא נורא חשוב, שאחרי מסיבת העיתונאים של ראש הממשלה והשר בני גנץ והשר גלנט, גלנט וגנץ לא לחצו את היד לראש הממשלה. אגב, התברר כפייק, אבל הדבר הזה מיד מתורגם בצד השני, כביטוי לאפילו במלחמה החבר'ה האלה לא מצליחים להתאחד,
אפילו במלחמה החבר'ה האלה רבים, ואני מיד אגע בזה בנקודות למחשבה, כי אני חושב שזו דוגמה מדהימה ומייצגת לקפיצה הבאה שהתקשורת הישראלית צריכה לעשות בעיניי בפרספקטיבה הזאת. אז עד כאן תמונת המצב ממש על קצה המזלג, שוב אפשר, יש אין סוף דוגמאות ואין סוף רבדים, אבל השתדלתי ממש לתמצת כדי לעמוד בזמנים. הנקודות למחשבה או הדברים שאני חושב שכדאי לקחת מהתופעה הזו של שימוש חמאס בתקשורת הישראלית, זה קודם כל המודעות. להבין שכשיושב, אפילו כשיושב עורך חדשות או כתב, והוא עכשיו מנסה לחשוב מה הוא מפרסם ומה, איך הוא בונה את הכתבה שלו, שזה חלק ממקצועיות בעיניי, זה לא תקשורת מגויסת, אפרופו החלוקה שבוצעה קודם, חלק מהמקצועיות זה קהלי היעד שלי, וקהלי היעד שלי הם לא רק התקשורת הישראלית, זה קהל יעד בינלאומי, זה האויב שלי, יש המון המון קהלי יעד שהם צרכנים של המידע הזה, ושוב אני לא מדבר על ההיבט הביטחוני, של צנזורה, של חשיפה, של סודות, אני לא מדבר על זה. אני מדבר נטו על מה שבוחרים לשקף בהיבט החברתי, בהיבט הרוח. ומכאן נובע שהתקשורת הישראלית בעצם בעיניי צריכה לקבל החלטה, החלטה עקרונית. האם היא חלק מהבעיה והיא עסוקה בללבות אותה, או שהיא חלק מהפתרון והיא עסוקה בלנסות ולגשר עליה. שוב, לא בלטייח, חס וחלילה, כן? אם יש בעיה, צריך לשקף אותה, זה חלק ממה שהתקשורת צריכה לעשות. אבל האם השיקוף שלה הוא אותנטי לעוצמות שלה, או שהתקשורת מייצרת את העוצמות שלה באיזון חוזר? זאת שאלה. חשוב להבין שאנחנו עובדים בסביבה של אסימטריה דמוקרטית. מה זה אומר? זה אומר שאל מול הצד שלנו, שיש בו תקשורת פתוחה וחופשית, בצד השני הדבר הזה לא קיים. וזה היתרונו של הצד השני, וזה חסרונו של הצד השני, כן? ואל מול השקיפות שלנו, שלפעמים שקיפות מתאה לצד השני, לנו אין את אותה שקיפות כלפי הצד השני, כי פשוט הוא מדבר מטעם, וזה משהו שגם אותו כדאי לזכור, האם אנחנו רוצים לשמר את האסימטריה בכזאת עוצמה, או שכדאי לחשוב על מעט לצמצם עוד. מבחינת משהו קצת יותר מעשי, אז תקשורת אוהבת להגיד שהיא קובעת את סדר היום, ומעצבת את סדר היום וכו', ואני רגע הולך שוב לאותו סיפור של שני שרים בממשלה, לוחצים או לא לוחצים את היד של ראש הממשלה. בסדר? האם זה באמת מה שאזרחי מדינת ישראל והצד השני צריכים לראות באמצע מלחמה? האם זה האייטם שצריך לקבוע את סדר היום? או האם זה מייצר לנו סדר היום שאין לו שום ערך לא כלפי אזרחי ישראל? או אל מול מה שאנחנו היינו רוצים לשדר אל מול הצד השני? וזאת שאלה. איפה גם עובר הגבול? אני מניח שכשאני אומר את הדברים האלה, בצד השני יש אנשים שאומרים, רגע, אבל תקשורת היא צריכה להיות חופשית, היא צריכה לשקף את המציאות, היא לא יכולה להיות תקשורת מגויסת, ואני מסכים. אני רק חושב שיש איזושהי נקודת איזון, שכמו שעשינו את הקפיצה הזאת, ואנחנו כבר לא משדרים לוחמה פסיכולוגית של הצד השני, זאת גם מציאות. והיה אפשר להגיד את אותו דבר. סרט אתמול של נועה מרציאנו, זיכרונה לברכה, הוא מציאות. והיה אפשר להגיד, התקשורת צריכה, זאת המציאות, צריך לתווך אותה. התקשורת קיבלה החלטה אמיצה לא לעשות את זה. אני חושב שאפשר לעשות את הקפיצה הזאת גם בהיבטים אחרים שקשורים לחברה הישראלית. ומכאן אני מגיע לביטוי הזה שאני חושב שצריך לדבר עליו. כמו שיש זכות לציבור לדעת, יש זכות לציבור גם שלא לדעת. לא לדעת על דברים זניחים, לא לדעת על דברים שאין להם באמת משמעות, כמו שלא שידרו את הסרטונים של החטופים. ואיפה עובר הגבול הזה? אני חושב שזה צריך לפתוח את הדיון הזה. אפרופו הרבה דברים שנפתחים אחרי השבעה באוקטובר, זה דיון ששווה לעשות גם אותו. והמילה האחרונה היא על אחריות הצרכנים. התקשורת בישראל כמעט כולה, היא בסוף עובדת במודל עסקי. זאת אומרת, מצביעים בשלט, מצביעים בכניסות לאתרים, ואם אנחנו נצביע ברגליים, ואיפה שיש תכנים שלתפיסתנו, הם בסדר היום באלף ולא בסדר היום בהי, אנחנו נצביע ברגליים ונבחר שלא להיות שם, אז התכנים השתנו. וזה עניין כבר שהוא ציבורי ברמה הרבה יותר רחבה, אבל בסוף זה מתחיל מכל אחד מאיתנו, אפרופו חודש כסלב שאנחנו נכנסים אליו. זה ככה המחשבות וממש על קצה המזלג בהקשר של התקשורת הישראלית אל מול חמאס. תודה רבה, וניפגש אחרי הניצחון. בעזרת השם.
תודה רבה דוקטור פלמר, וואה, שאלות קשות וזה לא פייר, הזמנו רק את בן דרור עם כל הניסיון העשיר שלו בקטע הזה, שמענו טענות לא פשוטות ביותר, אבל בוודאי ובוודאי למדנו גם על היכולות והאפשרויות שעומדות בפני התקשורת בשעה כזאת, גם לתרום לאחדות ישראל. ועדיין באמת השאלה של דוקטור פלמר, האם זו התמונה שעם ישראל היה צריך לראות, שזה בעצם היה פייק ניוז. האם שני השרים לחצו את ידו או לא לחצו את ידו של ראש הממשלה. בלי להיכנס כרגע למחלוקות הפוליטיות, זה באמת שאלה, כפי שהציג אותה דוקטור פלמר, שהיא קוראת קריאת תיגר, לא על התקשורת, שבוודאי הפנימה הרבה מן הדברים, אבל כנראה גם אנחנו כולנו, וגם התקשורת, צריכים ללמוד ולהפיק לקחים מול אויבים אכזרים ומול כל התקשורת הבינלאומית, כל התודעה הבינלאומית. מול העולם יש לך שני כיוונים, אחת מול חמאס וחיזבאללה, והשנייה מול התודעה הבינלאומית, שזה שתי מערכות שונות ונפרדות. אז אחרון אחרון חביב, בן דרור ימיני, שתמיד מתגייס ומתייצב כל פעם שאנחנו במרכז דן, אם זה בארץ ובחוץ לארץ, וגם בהקשר של יהודי ארצות ערב בכלל, הוא המציא גם את המושג הנכבה היהודית כשהוא מדבר על אני רק מזכיר חלק מתרומתו לעניין, ואני מודה לך בן דרור שמתייצב אמנם יחידי מייצג את התקשורת, אבל מי שמכיר אותך יודע שבכל זאת תוכל להתמודד. אז אני מבקש לומר כמה מילים בכל זאת על בן דרור. בן דרור ימיני הוא עיתונאי, חוקר, מרצה, משפטן ופובליציסט ישראלי בעל השכלה במדעי הרוח ובמשפטים. כיהן כעורך עמודי הדעות של מעריב מאז תחילת שנות ה-90, ימיני הוא בעל טור פוליטי קבוע בעיתון גם ידיעות אחרונות ומעריב. 2014 פרסם את הספר תעשיית השקרים, שהפך לרב מחר ופורסם מאז בשפות רבות. הוא מתנגד לחלוקה בין שמאל לימין, תומך במדינה יהודית ודמוקרטית, ועוד ועוד, כמובן מתגייס ונמצא תמיד במאבק מול התעמולה האנטי-ישראלית. בן דרור ימיני ידבר על עיתונות בשעת מלחמה. בבקשה. ערב טוב לכולם, שומעים אותי? שומעים, טוב, יופי, מצוין, לא פשוט כי החלפתי מכשירים, כי הייתה לי תקלה במחשב, אני עכשיו מהאייפון, ואם רואים אותי טוב, אז זה יופי. אז שוב, ערב טוב לכולם. אני חייב להודות שאני כבר הרבה מאוד שנים, מה שנקרא, עיתונאי מגויס. הרבה מאוד שנים אני כבר עיתונאי במלחמה. כי נדמה לי שלפני בערך 15 שנים, משהו כזה, אולי אפילו קצת יותר, די בסמוך לכך שעברתי מהמקצוע הקודם כעורך דין למקצוע הנוכחי שלי כעיתונאי, עיתונאי וחוקר, מצאתי שיש איזושהי בעיה, יש איזושהי בעיה בתקשורת הבינלאומית, במידה גדולה מאוד גם בתקשורת הישראלית, ולבעיה הזאת קוראים, בדיוק כמו שם הספר שלי, תעשיית שקרים. זאת אומרת, יש כל כך הרבה שקרים נגד ישראל, באקדמיה ובתקשורת. והדברים האלה נותרו כמעט ללא התמודדות, ללא מלחמת נגד. את התוצאות, אגב, אנחנו רואים עכשיו. סטודנטים, אתה רואה אותם מכל המינים ומכל הצבעים, כולל סטודנטיות יפניות, תולשות. תמונות של חטוף בן 3 או של קשישה בת 80, אתה מבין שמשהו שם התפספס לחלוטין. זאת אומרת, האקדמיה בגדה בתפקידה, התקשורת בגדה בתפקידה, והם ייצרו תודעה כוזבת, איומה, נוראה,
אני לא אוהב לעשות את ההשוואות ההיסטוריות, אבל אותה שנאה שהייתה ליהודים בשנות ה-30, אנחנו רואים היום את אותה שנאה, אותה שנאה נגד מדינת היהודים, שזה דבר מחריד. כמובן שאנטי-ציונות ואנטישמיות אלה דברים שקיימים ביחד, הולכים יד ביד. אז כן, אני חייב להודות, אני עיתונאי מגויס. כשאני אומר שאני עיתונאי מגויס במאבק נגד שקרים, סילופים בתקשורת ובאקדמיה, אני לא מתכוון לכך שאני שייך לצד פוליטי כזה או אחר. אין שום קשר, פשוט אין שום קשר. כי במאבק על האמת צריך לומר את האמת. במאבק על האמת אין פה עניין של שמאל וימין. במאבק על האמת, מוריי ורבותיי בעניינים האלה היו אנשים כמו אמנון רובינשטיין, שאף אחד לא חושד בו שהוא איש ימין, אבל הוא היה הראשונים שביקרו ביקורת קשה, ביקורת נוקבת, את העיוותים והסילופים בתקשורת ובאקדמיה. אז שוב, זה לא עניין של שמאל וימין. אתה יכול להיות אדם הוגן והגון ולספק את הדברים הקצת יותר נכונים לקהלים, לצרכנים, גם בלי להיות בחלוקה הזאת של שמאל וימין. מה גם שכפי שאמר דוקטור אוחיון, ובצדק, אני לא אוהב את החלוקה הזאת, אני חושב שהחלוקה היא אחרת. אגב, נדמה לי גם שהמלחמה הנוכחית הולכת לשבש את כל החלוקות שהיינו בהן עד היום, זה משהו אחר. לעניין עצמו, אני מדבר אליכם ישירות, כי כמו שאמרתי, המחשב שלי שבק חיים, לפחות זמנית, ככה שבלי מצגת ובלי... אני מחלק את הסיפור שלנו לשלוש תקופות. שלוש תקופות הן עד את מה שהיה עד השבעה באוקטובר, השבת השחורה, אפשר לקרוא לה איך שאנחנו לא רוצים, התקופה הנוכחית והתקופה שתהיה. אנחנו נמצאים בוויכוח קשה ונוקב לגבי מה שהיה עד השבעה באוקטובר. והוויכוח הזה לא נפסק גם היום, למרות שהתקשורת היום היא הרבה יותר מגויסת. ויכוח על איך הגענו למצב הזה, מה קרה. ואנחנו שומעים את חילופי האשמות, ואנחנו שומעים את אלה על אלה שלוקחים אחריות, ועל אלה שלא כל כך רוצים לקחת אחריות, אבל הוויכוח הזה קיים. אני לא בא כרגע לומר מי צודק ומי לא צודק, אני כן אומר מילה בנושא התקשורתי. התעלמנו, פשוט התעלמנו מהרבה מאוד דברים שקרו. זאת אומרת, דיברה על זה גם דוקטור מרזין. כל מי שרצה לדעת, למשל, מי הוא החמאס, היה יכול לדעת. היה יכול לדעת. הדברים התפרסמו. כל מי שעקב אחרי דברי ראשי החמאס, ממחמוד זרמוץ על אקצה, ידע שהחמאס הוא דאש. כי הם אמרו את הדברים בקולם שלהם. אבל כמה פעמים אנחנו, ואני מדבר כרגע על קהל הצרכנים, כמה פעמים נחשפנו לדבר הזה? קצת מאוד אם בכלל, קצת מאוד אם בכלל. ואם אנחנו לא נחשפנו לזה, אז בוודאי ובוודאי שהציבור בעולם לא נחשף לדברים האלה. כמה אנשים יודעים שבעצם באותן הפגנות שהיו על הגדר ונזכרו כאן על ידי אחד מקודמיי, כמה אנשים יודעים שבעצם הם מניפו שם הרבה מאוד פעמים את הדגל הנאצי. לא, אנחנו לא יודעים כי לא הראו לנו את זה. אני לא יודע אם זה היה כן בזדון, לא בזדון. אבל לא הראו לנו בוודאי ובוודאי שאף אחד לא הראה את זה לקהלים בעולם. ואז אנחנו נמצאים במצב של, הפתעה. הפתעה. ועכשיו פתאום החמאס זה דאש. אגב, זה נכון, חמאס זה דאש. אבל היינו אמורים לדעת את זה לפני זה. אבל היינו שבויים, וזה באשמת כולנו, בקונספציות. ואני פה עם אצבע מאשימה גם לתקשורת וגם לאקדמיה. אני אתן רק דוגמה אחת שמדובר על הקונספציה התקשורתית והאקדמית לפני ה-7 באוקטובר. הקונספציה שאומרת, אם תהיה לנו, אם תהיה רווחה, אם תהיה עבודה, אם לא יהיה עוני, אז המוטיבציה לטרור תלך ותקטן. המוטיבציה לעוד סיבוב של לחימה לא ממש תהיה. אני לא רוצה להזכיר את השמות, כי זה לא המקום עכשיו להתחשבן עם אנשים מאוד מאוד בכירים במערכת, כאלה שמכהנים וכאלה שחנו, שחזרו על זה טוב וטוב, שוב ושוב. כאשר הקונספציה בעצם אומרת, ורבים מאמינים, ובכל קהל שאני מרצה לפניו, אם אני עושה משאל, עכשיו אי אפשר, כי אנחנו בהרצאה זום, ואני שואל, כמה אנשים מאמינים שיש קשר בין עוני לבין טרור? הרוב יגיד, כן, בוודאי, אם לא יהיה עוני, אז יהיה הרבה פחות טרור. לא נכון.
שורה של מחקרים מוכיחים שבעצם אלה שפונים לטרור זה בדרך כלל אנשים שהם יותר עמידים ויותר משכילים. 19 הטרוריסטים שביצעו את פיגועי התופת בארצות הברית היו כולם משכילים מאוד, חכמים מאוד, עמידים מאוד. שום קשר לעניים של אפריקה לא הולכים לטרור, הם קורבנות של הטרור. והטרור עכשיו, למי שלא יודע, הטרור האיסלאמיסטי מתפשט בעיקר בארצות הסהל של אפריקה. אנחנו חושבים שדאיש מת, לא, דאיש לא מת. הוא חי שם והוא תוסס בשנת 2022, למי שרוצה לדעת רק נתונים, הוא רצח, אני לא מדבר על מלחמות, 19,000 בני אדם. 19,109, לא חשוב, אבל למעלה מ-19,000 בני אדם, נרצחו על ידי הג'יהאד. עכשיו, זה לא חשוב איך קוראים לג'יהאד, אם קוראים לו חמאס, או קוראים לו דאיש, או קוראים לו טליבן, או קוראים לו בוקו חראם. הם כולם עם אותה מטרה, והמטרה היא אחת ויחידה. להשתלט על העולם ולהשליט עליו שלטון של חושך, שלטון שריעה. והוא פעיל וקיים הג'יהאד הזה. וחלק ממנו, וזה שאנחנו פתאום מופתעים, זו חלק מהבעיה. כי התקשורת לא מילאה את תפקידה. בוודאי לא בעולם, אבל גם לא בישראל. לא הצגנו את הדברים כפי שהם, השלנו את עצמנו, הנה, 18,500 עובדים הגיעו מדי יום מהרצועה. 3-4 ימים לפני השבת השחורה, בעצם חודש ההסכם שהם כן יכולים, הייתה תקופה של מתיחות, הנה הם יכולים להיכנס. ואם הם יכולים להיכנס, הנה לנו הוכחה שהכל בסדר. אגב, רק כדי לסבר את האוזן, כי הרבה פעמים הנתונים מבלבלים, כולם מדברים על ההון הגדול של קטר שנכנס לרצועה, נכון? קטר, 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 היא נמנע. יש לי חדשות בשבילכם. הכסף שהם הרוויחו בישראל, ה-18,500, הוא הרבה יותר מאשר מה שנכנס מקטר. כלומר, הם היו מאוד מאוד זקוקים, אם הם רוצים סגסוג, פרנסה, רווחה, הם זקוקים הרבה יותר לישראל מאשר לקטר. קטר, 30 מיליון דולר, הכסף מישראל מגיע לאזור ה-50 מיליון דולר. הוא מפרנס את הרצועה הרבה יותר, תושבי הרצועה. אבל זה עזר משהו? לא, זה לא עזר משהו. למה? כי אותה אשליה שהם דואגים לעצמם, והם רוצים שיהיה מצבם, שיהיה להם קצת יותר טוב, לא היה ולא נברא. עכשיו, אנחנו כן היינו שרויים בתוך קונספציות. וזה לא קשור, כשאני מדבר על קונספציות, זה לא קשור לעניין של הוויכוח שכבר מתפתח, האם זה בגלל מה שנתן להם נתניהו, מזוודות הכסף שטיפח אותם, כי אני לא רוצה להיכנס לוויכוח הפוליטי הזה. ויכוח חשוב, אני לא מזלזל בו כרגע. אבל בדברים בסיסיים אנחנו נכשלנו. והסלחו לי אנשי האקדמיה, כי אני מדבר פה בפורום שהוא אקדמי, גם אנשי האקדמיה לא תמיד הבליטו את הנקודות האלה. אני עובר להווה. אמרתי, יש לנו פה 3 תקופות. כאשר מדובר בהווה, כן, יש פה איזשהו סוג של עכשיו, כולנו מאוחדים. כן, יש תקשורת הרבה יותר מגויסת. אנחנו שומעים את הפאנלים ללא הפסקה. אני מודה, למרות שפה ושם אני חלק מהפאנלים האלה, אני לא יודע איזה ערך יש להם. אני מודה, אין לי, זאת אומרת, כאילו איזושהי ברברת אינסופית, שבעצם, אם אני אשאל עכשיו מישהו כאן בקהל, מה נאמר שלשום על ידי אלוף במילואים זה ואלוף במילואים אחר, ספק אם הוא יודע. למה? כי הם פשוט יותר, פחות או יותר חוזרים על עצמם, וחוזרים על אותן סיסמאות. וגם כאן אני חושש מאוד שהתקשורת טועה. טועה מאוד אפילו, טועה ומתאה עם כל הדיבורים האלה. אני אגיד לכם למה היא טועה ומתאה, כי יש איזשהו סגנון, אנחנו נכניס להם, אנחנו ואנחנו ואנחנו. חבר'ה, זה לא פשוט. זה לא פשוט. כי כאשר רואים מה קרה לרוסיה הגדולה, שאין לה בצלם ואין לה ארגון זכויות אדם ואין לה את האום על הראש, ואין לה דעת קהל, כי זה לא מעניין אותה, מה קרה לה עם המוג'הידין בשנות ה-80, ומה קרה לה עם הצ'צ'נים בשנות ה-90, אז צריך לדעת שזה לא כל כך פשוט. לעקור ארגון טרור אפילו משטח הרבה יותר קטן. רוסיה הגדולה נכשלה מול הצ'צ'נים, רוסיה הגדולה נכשלה מול המוג'הידין באפגניסטן. יצאו משנים מיליון הרוגים וקיפלו את הזנה. אז האם לנו יהיה קל יותר? אני מאוד מקווה, אני מתפלל. אל תבינו אותי לא נכון, אבל אני לא אוהב שאנחנו מורחים את עצמנו באשליות שזה הולך להיות פשוט וקל, והנה אוטוטו אנחנו מנצחים אותם. לא, זה לא הולך להיות קל. את הדברים האלה צריך לומר.
ולומר אותם לא כדי לפגוע במורל, לומר אותם להפך, כדי לומר, חבר'ה, הסיפור לא פשוט. אני יכול להמשיך עם הדוגמאות של ארצות הברית כבשה את עיראק בשלושה שבועות, אבל להשתלט על עיראק היא לא באמת השתלטה אף פעם. ועוד ועוד. ועוד ועוד. ואני לא בא כאן לרפות ידיים, או ממש לא. זאת לא המטרה שלי. הנה עוד קונספציה של עכשיו, של עכשיו. שאני מודה שפה ושם אני מנסה להרער עליה במאמרים שלי, ואני קצת יוצא מהקונצנזוס, כי כשאני אומר את הדברים האלה, אז הופכים אותי לרחמנה ליצלן, בוודאי בימים האלה, לשמאלני. מה אני אומר? אני אתן לכם את זה בתור דוגמה. זה קצת פרובוקציה לחלק מהאנשים כאן. אני בעד הפסקת אש. תגידו, מה זאת אומרת? כולם נגד, אפילו שולץ אמר אתמול, נשיא גרמניה, קנצלר גרמניה נגד הפסקת. אני אומר, לא, לא. לא בגלל שאני רוצה לתת איזשהו יתרון לחמאס. אנחנו נמצאים בשני מסלולים מקבילים, מסלול צבאי ומסלול מדיני של דעת הקהל. שלוש פעמים, מלחמת לבנון השנייה, עופרת יצוקה בצוק איתן, לא נכשלנו במישור הצבאי, נכשלנו מאוד במישור של דעת הקהל העולמית. מה שגרם להפסקת הפעולה, גם במלחמת לבנון השנייה, גם בעופרת יצוקה, גם בצוק איתן, זו הייתה דעת הקהל הבינלאומית. נעצרנו. כולם יודעים את זה, זה לא שאני עכשיו מספר לכם איזשהו סוד. נעצרנו, המשימה לא שלמה, בגלל דעת הקהל הבינלאומית. פתאום מתעלמים מהדבר הזה. אז מה אומר אני הקטן, שאני לא האסטרטג הכי גדול? אני אומר, חבר'ה, בואו נכריז על הפסקת אש, חד צדדית, עם תנאים אבל. עכשיו, א', הכותרות יהיו, ישראל מציעה הפסקת אש. ייתן לנו קצת איזשהו מרווח מדיני. עכשיו, בתנאי שתשחררו את החטופים, בתנאי שתרימו ידיים ותצאו משם, כי אנחנו לא רוצים לפגוע באף אחד. לא חשוב מה התנאי כרגע. כל תנאי שנציב לחמאס, אנחנו יודעים מראש שהחמאס יסרב. יש על זה קונצנזוס שהחמאס. אז למה לא להציע? זה win-win. אם הם יגידו כן, הרווחנו. אם הם יגידו לא, גם הרווחנו. אבל אנחנו שבועים בתוך קונספציה. אני לא אתן עכשיו שמות, אולי אחרי המלחמה אני אעשה את זה, דיברתי עם כל אנשי הקבינט, אוקיי? דיברתי. מכיוון שאני עיתונאי, אז אני מרים טלפון, הם בדרך כלל מרימים, אם זה לא באותו רגע, זה אחרי שעה, שעה וחצי. מתוך האנשים שבקבינט, שניים, ואין קשר לימין ושמאל כרגע, אמרו לי, אתה צודק ב-100%, אנחנו מריצים את זה. זה לא עבד. עובדה שלא הוכל. עובדה שהכותרות בעולם הן, ישראל מתנגדת להפסקת אש. זה חכם, זה טוב. זה נותן לנו אשראי מדיני בדיוק להפך. אבל אנחנו בקונספציה, גם עכשיו, שאף אחד לא רוצה להרער עליה, ואנחנו עושים טעות. אני יכול להמשיך עוד ועוד, שאני מאוד אוהב את האחדות, אני מאוד אוהב את ההתגייסות, אני מאוד מקווה שנביס את החמאס, אני רק אומר, אנחנו שוכחים את הרגל שעלולה לעצור אותנו, כי יש שתי רגליים, יש צבאית ויש מדינית. הרגל הצבאית מתקדמת יפה, הרגל המדינית עלולה להיכשל. ואם היא תיכשל, כשנעמוד על רגל אחת לא נוכל להמשיך. אז כרגע יש לנו תמיכה מדינית. אבל כל מי שמכיר את המצבים האלה יודע שכאשר במערכה הראשונה הקמפוסים נגדנו, במערכה השלישית גם הפוליטיקאים והמנהיגים עלולים להיות נגדנו. אם לא נשים לב לדבר הזה, אז מה עשינו? איפה התקשורת? היא לא קיימת. אני אסיים בדבר השלישי. הדבר השלישי הוא מה יקרה אחרי המלחמה. הנה, זה כבר מתחיל בעצם. מי אשם, מי לא אשם, מה יהיה, מה לא יהיה, כאשר חלק מהציבור בטוח ומשוכנע שיום אחרי המלחמה נתניהו הולך להסתלק, חלק אחר חושב מה פתאום, הוא המנהיג לנצח נצחים, אבל הוויכוח הזה כבר קיים, הוויכוח הזה כבר כאן. וכשאני מסתכל עלינו, על התפקיד של התקשורת, אני אומר, אנחנו טעינו לפני, אנחנו טועים עכשיו, אנחנו נטעה אחרי, שמעתי את הטענות כלפי התקשורת, אני חושב שיש בהן, אני מבקר תקשורת, אני לא מייצג את התקשורת, לא באתי לכאן לייצג את התקשורת, באתי להציג איזשהו תמונת מצב שאולי היא קצת מרגיזה חלק מהשומעות והשומעים, כי אני לא בדיוק שייך לה, קונצנזוס התקשורתי שיש היום, ושוב, זה לא שייך לשמאל וימין, זה לא שייך לוויכוח הפוליטי. אבל זה כן שייך לאותם מחדלים
נמשכים של התקשורת, שהיא לא מציגה, היא פשוט לא מציגה את תמונת המצב האמיתית. אז לפני זה זה היה בגלל איזושהי הטיה של, בוא לא נספר באמת מי זה החמאס, עם האשליות של הכל יהיה בסדר. עכשיו זה בגלל של מה פתאום לדבר על הפסקת אש, זה מחוץ לקונצנזוס. לגבי העתיד, הכל עומד להתפרץ. יכול להיות שהחלוקות הפוליטיות שיהיו אחרי המלחמה, בגלל המשמעויות, ואנחנו לא יודעים איך זה יסתיים. בניגוד לאשליות, אנחנו עדיין לא יודעים איך זה הולך להסתיים. ואנחנו לא, אני לפחות לא בטוח שאנחנו לא, אני לא אומר שנפסיד, אבל אני לגמרי לא בטוח שבגלל העניין של, בגלל ההזנחה האיומה והנוראה של הרגל המדינית, אנחנו נגיע לסוף הדרך קצת צולעים. אני לא בטוח שזה לא יקרה. אני מאוד מקווה שזה לא יקרה. בכוחותיי הדלים, אני כן כותב את זה שוב ושוב, כדי להשמיע לאותם חברי קבינט שיכולים לקבל החלטות קצת יותר טובות שיתנו לנו אשראי את הדברים. אבל האם התקשורת ממלאת את תפקידה? היא לא מילאה, אז היא לא ממלאת עכשיו. תודה רבה לכם על ההקשבה. תודה רבה לך, בן דרור ימיני. הצגת באמת גם שאלות קשות, אמנם מנקודת מבט אישית, כפי שגם מכירים אותך, כלוחם בהגשת הדעות העצמאיות הללו, ואתה זוכה גם למתקפה משני הצדדים, כך שאתה מאוזן יחסית. אז הפעם אולי בעקבות מה שאמרת, אתה שיקרא לך שמאלן, אבל גם ראינו אותך גם במאמרים נוספים שמייצגים גם היבטים שונים, דעות שונות. המטרה הייתה כמובן לבחון וללמוד על מקומה ותפקידה של התקשורת בשימור האחדות. שמענו טענות, שמענו גם רעיונות. שמענו גם הצעות לתקשורת, כדי שהיא תוכל לתרום לשיח בחברה, ובעיקר בשעה כזאת של מלחמה. אני לא רוצה להיכנס לשיח שיהיה בעזרת השם, יהיה, קודם כל שיהיה אחרי הניצחון, אחרי המלחמה, השיח הזה בוודאי יימשך, אבל העיקר הוא בוודאי לעשות הכל, לשמר את האחדות בשעת מלחמה, להתגייס כולם, כפי שאנחנו רואים כל העם כולו, כל קבוצה, כל מגזר, כל קהילה, נמצאים שם, וכולם מתייצבים, וגם התקשורת אמנם משקפת חלק מן הדברים, ורואים זאת, אבל אני חושב שבכל זאת צריכה עוד לעשות, עוד מאמץ בקטע הזה, כדי לשמר את האחדות בתקופת המלחמה. השיח, כפי שאמר אחד מהמומחים בתקשורת כרגע, מר גבי נדב פרש, הוא דיבר על אחרי יום כיפור, היה שיח מעמיק, שיח נוקב. גם אנחנו רוצים רק אחרי. בשעה זאת, בואו נדאג לשמר את האחדות. תודה רבה לכל המרצים שהשתתפו ונענו לבקשה שלנו, לפרופסור מוטי נייגר, לדוקטור רונית מרזין, לדוקטור נתנאל פלמר, ולאחרון חביב בן דרור ימיני. אנחנו נסיים בשיר, פתחנו בשיר ונסיים בשיר של פרחי ירושלים, עם ישראל חי. תודה רבה לכל המשתתפים, לכל הנאמנים למרכז דהן, ואנחנו בעוד תקופה קצרה נמשיך כמובן בעוד מפגש שמרכזו הוא אחדות ישראל. תודה רבה לכולכם, תודה רבה לצוות שלי, לאורה, לאיילת, ולפלג, ערב טוב לכולם.
רחש הבדחה מבורא עונה להשאיר אותנו כאן יחד נרצה יחד נשאר תודה רבה לפרחי ירושלים ולמנצח חנן אביטל. ומי שלא שמע, אני חוזר עוד הפעם, תודה לצוות שלי, לאורה, איילת ולפלג, שיעלה בעזרת השם את כל המפגש הזה ליוטיוב. תודה לכולכם ולהתראות במפגש הקרוב.